איפה היינו שהיה צבע אדום? אבא שלי העיר אותי, ישנתי בחדר וירדנו לממן. ירדתם לממן? כן. התחושה הייתה שמה? כאילו מלחמה עומדת לפרוץ? לא יודעת, אני רגילה לזה. רגילה לזה? כן, יש הרבה מתיחות בצפון. בסדר גמור, כמו רגיל. You're not terrified? No. You're used to it? If I'm used to it, זה לא משנה לי. לא פחדת? לא נפעלת? לא. איפה היית בצהריים כשהיה צבע אדום? פה בעבודה, בבניין ההסתדרות, בקריית שמונה. זה היה מפחיד? היה מלחיץ לרגע, זה אין הכנה, הייתה זקה מאוד קצרה, ככה שלשנייה אתה חושב אולי זו תקלה או משהו כזה, כי זה היה ממש שניות, אבל בום בהמשך כבר לא תיר מקום לספק. ירדנו כולנו למטה, למרחב מוגן, בשקט, רגוע, וחיכינו להנחיות ועדכונים. בהתחלה חשבת שאולי זה טעות? בהתחלה חשבתי שזה טעות, כי הזקה, כמו שאמרתי, הייתה מאוד מאוד קצרה, זה היה ממש שניות, בדרך כלל יותר ארוכה, אבל... הזמן תגובה באמת, כמו שבפיקוד העורף אומרים, היה מיידי. וכדאי מפה גם להמליץ לאנשים לא לקחת צ'אנסים, לרדת למרחב מוגן, לא לצאת החוצה ולא לעשות שום דבר שלא צריך אותו, כי זמן התגובה הוא באמת באמת מיידי. שמעת את הבום? שמעתי את הבום, כן. ראית את הפטריית השן? ראיתי את פטריית השן שיצאתי החוצה, כן. כמה זמן הפטריה הזו בערה? אני ראיתי משהו כמו שעה לפחות. איפה הייתם כשהיה הצבע הדום? היינו בקייקים, לא שמענו את הצבע אדום. לא שמעתם כלום? לא, שמענו שזה קרה, אבל לא שמענו את ה... מתי זה נודע לך שבעצם היה פה אירוע ביטחוני? מיד, אנשים שם מיד אמרו. למה הגעתם לכל דווקא כאן? לחזק את כלכלת העיר, כן. ומבחינתך, התוכניות יימשכנה כרגיל? יימשך כרגיל. הייתה אזעקה פתאום באמצע החיים. זהו, נלחצנו נורא, כולנו... חווים פה מאיזה טראומה קלה של הקטיושות. נלחצנו, חיפשנו את ה... הלכנו למרחב המוגן, שמענו את הבום. זהו, אחרי כמה דקות המשכנו חזרה בעבודה. נשארת את העסק ככה? כן, נשארנו את העסק פתוח, החלטנו שאנחנו ממשיכים. אנחנו לימודי ניסיון, יודעים שזה איזושהי זריקה קטנה כזאת, שהם נותנים לנו לפחד, והיום ממשיך כרגיל. מבחינתך, לא הייתה שום התלבטות, המשך, כשאתה ממשיכה לעבוד, עד סוף היום. כן, קיוויתי. לא, ברור שהייתה דילמה, אלא אם כן יודיעו משהו, אלא אם כן התפתח משהו אחר. אבל מהבחינה שלי, אם זה היה אירוע יחיד, בודד, נקודתי וזהו, אז אנחנו ממשיכים.